הורשעתי בערכאה הראשונה בגניבה. ומה קרה אחר כך? זוכיתי בערעור. מישהו יכול להחזיר לו את היד? איך אמר אחד הליכודניקים? הם יודעים שהקבוצה שלנו תמיד מנצחת, אז הם מנסים ללחוץ על השופט, להוציא את מסי מהמשחק. סיגרים, קמגשיות, קשקוש. לא מתחילים בשימוע לפני הבחירות, אם לא מסיימים את השימוע עד הבחירות. כל מגדל הקלפים הזה יקרוס. אני בטוח בזה לחלוטין. לא להתחיל תהליך של שימוע אם יהיה כזה, אני בכלל לא יודע אם יהיה כזה. פייק 1,000, פייק 2,000, פייק 4,000, פשוט עלילת דם אחת ארוכה. משה נוסבום, ואנחנו זוכרים שלצד האמירות הללו היו גם מתקפות חריפות על מערכת המשפט ואכיפת החוק. זה מתחיל מהמתקפות האלה, זה התחיל במתקפות עלינו להזכירך, על התקשורת, מהר מאוד זה עבר למשטרה, אחר כך לפרקליטות וליועץ המשפטי, זה יגיע גם לבית המשפט. אבל אני מתכתב עם כל לקט ההתבטאות האלה של ראש הממשלה, כדי לנסות לחדד ולהציב שוב את הדינמיקה הזאת שמלווה אותנו בתגובות של נתניהו, מקורביו ופרקליטיו מתחילת הדרך. זה התחיל עם אותו משפט שהפך לסלוגן, אין כלום, לא היה כלום ואין כלום. אחר כך, כאשר בפברואר 18 המשטרה מגישה את ההמלצות באלף האלפיים, הטיעונים, ראש הממשלה ופרקליטיו תחת כל עץ רענן טוענים אין שום משמעות להמלצות המשטרה, לא צריך להתחשב בהם, בואו נחכה ליועץ המשפטי לממשלה. וככל שהתקרבנו לקראת מועד ההכרעה של היועץ המשפטי לממשלה, כך עברו המתקפות. כן, גם צריך לומר, אבל... מציען היום, כן. היום, כאשר שני שרים בממשלה מותחים ביקורת נוקבת וישירה, הן ביועץ מנדלבליט והן ב... צריך לומר אבל, משה נוסבאום, וכאן אני רוצה גם לצרף אותך, גיא, הייתה ביקורת שנשמעה על האופן שבו התנהלו מול עדי המדינה בפרשה הזו, ביקורת שבחלקה ייתכן מאוד שהיא מוצדקת על לחצים שהופעלו על עדי המדינה. כן, תראי, קודם כל, ברור, לפחות לגבי ניר חפץ, נדמה לי שאין חולק שהלחצים, קצתם הם לחצים פסולים. תרגיל החקירה שאנחנו יכולים רק לרמוז ולא לומר, זה מין החלטה מוזרה של בית המשפט מאתמול, שמותר להגיד שהיא נשאלה שאלות על טיב היחסים ביניהם ועל מידת הכסף, אבל אסור לפרסם מה סוג היחסים ביניהם. זה, את יודעת, זה להטוטנות של מילים, נדמה לי שכולנו מבינים במה מדובר. ושכנראה לא היה מקום לחקור את, את אותה אישה שנשאלה את אותן שאלות שאנחנו לא יכולים לפרט בדיוק מהן. אבל תראי, צריך בסוף לזכור שהשאלה הגדולה היא האם העד, ונניח ועשו לו תרגילים איומים, נניח ועקרו את האצבעות שלו, את הציפורניים, נניח ועשו לו דברים ממש איומים ומחרידים. השאלה היא האם אמר דברי אמת, והאם בית המשפט יקבל את האמת. אז בוא ניקח כדוגמה גיא את פילבר. הרי מומו פילבר יושב שם בחדרי החקירות, על פי התמלילים גם שאתה הראית, ושוטח תמונת מציאות מאוד קשה מבחינת נתניהו. אבל לאחר מכן בא ואומר, בעצם עשיתי את הכל על דעת עצמי. תראי, אני אגיד לך ככה. באופן חריג, בתיקי שוחד, עד מדינה לא צריך סיוע לעדות שלו. למרות שעד מדינה מראש הוא חשוד, הוא חשוד בכך שהוא רוצה למלט את עצמו, ובתמורה מפליל אנשים ייתכן חפים מפשע, ולכן מאוד נזרים בעד מדינה. אבל בתיק שוחד, אמר המחוקק, מכיוון שמדובר לפעמים בדברים שנעשים בחדרי חדרים, או שאנחנו מאמינים לעד המדינה, או שאנחנו לא מאמינים לעד המדינה. מה אומרים בפרקליטות? למרות שאנחנו לא צריכים חיזוק, על פי הפסיקה, לא צריכים חיזוק לעדותו של עד מדינה. כאן יש חיזוקים על חיזוקים על חיזוקים. אני אתן לך דוגמה. ניר חפץ מספר בעדות שלו, שהוא נשלח בידי שרה נתניהו להגיד למומו פילבר, תעצור את העזרה למשפחת אלוביץ'. משמע, שרה נתניהו יודעת, שמאיפה יודעת? יודעת רק מבעלה, שעוזרים לשאול אלוביץ' במשרד התקשורת. עכשיו, ניר מספר סיפור, ומומו פילבר בחדר ליד מספר שהוא פגש את ניר חפץ מתחת לבית שלו, וניר חפץ אמר לו, תעט או תעצור את העזרה. וכשהם יעמדו, גיא, על הדוכן ויצטרכו לתת את העדות שלהם, להערכתך הם יעמדו מאחורי כל אותם דברים שהם אמרו בחדרי החקירות? קודם כל, לגבי ניר חפץ, אני לא צריכה את ההערכה שלי, משום שניר חפץ בקולו שלו בבית המשפט אמר כל מה שעדתי, עדתי אמת. אבל צריך לזכור, יש לנו שני עדים שונים מבחינת הטמפרמנט, ומקובל לחשוב
שהעד הבעייתי הוא מומו פילבר. מדוע? כי מומו פילבר העריץ ומעריץ את נתניהו, ומומו פילבר אכול, אני מתאר להטמיע רגשות קשים מאוד על העובדה שהוא הפליל את נתניהו, ואני חושב, ואני מבין, ואני יודע שאלה העדים החזקים ביותר. מדוע? משום שכשמומו פילבר יגיד בבית המשפט, אני מעריץ את האיש הזה, ואני חושב שלא היה ויתכן ולא יהיה ראש ממשלה כמו בנימין נתניהו, ואני אחוז כאבים על כך שנאלצתי לומר את הדברים, אבל ראש הממשלה אמר לי, תעזור לשאול אלוביץ', אלה סימני אמת שדווקא אותם מחפש בית המשפט באחריו, אם הוא מאמין לחשוד, אם הוא מאמין לעד או לא מאמין לעד. אני רק רוצה להמשיך לחזק את הדברים של גד מיין, מומו פילבר. זה בדיוק היה החשש הגדול של המשטרה ושל הפרקליטות, כאשר החלו ההטרדות האלה ליד ביתו. הרי בכל מקרה אחר, אף אחד לא היה שם לב בכלל לאותן קריאות שהשמיעו, קריאות ממגפון שהשמיעו מתחת לבית, מה גם שפילבר לא היה אז בבית. אבל כאן זיהו או חששו שזו תחילת מגמה. מגמה של לנסות להשפיע עליו באמצעות מקורביו. ויש משמעות גדולה במקרה של פילבר לסביבה שלו. מזה חששו, את זה רצו לטרפד מלכתחילה. ומכאן גם הלכו בשיא הכוח על התיק, על החקירה הזאת נגד אלה שעומדים מאחורי ההטרדה. ואנחנו כאמור מחכים ממש בדקות הקרובות להחלטתו של היועץ המשפטי לממשלה. דנה וייס כאן איתנו, נתן גם את הערכה שלו שעדיין נמשיך ונראה את סעיף השוחד בתיק 4000. מה הערכה שלך? תראי, אני אומרת לך שוב, בימים כאלה להאריך דקה לפני ההחלטה, אז אני אחרי אחזיק אחרי גיא, ואני רוצה